יש מקום אחד בגליל בו אנשים באמת מאמינים במה שהם עושים. קיבוץ לוי. קיבוץ דתי בו תפילת השחרית היא דבר טבעי כמו ארוחת הבוקר או קריאת עיתון. מקום בו יצירת אסתטיקה וריהוט באיכות גבוהה לבתי כנסת עם מסורת של עשרות שנים. אפשר לקרוא לזה מלאכה מכל הלב. תכנון, עיצוב, ייצור ומלאכת היד של פנים בתי הכנסת על ידי אנשים מאמינים ועבור אנשים החושבים באותה צורה. כשעוסקים במלאכה תקופה ארוכה כמונו, לומדים מה אנשים באמת צריכים. מ-1962 למעלה מ-1,500 בתי כנסת, עמדות לחזון, כישרון ומסירות. עם היד על הדופק, בעזרת מכשור CNC, בזכות המכשור החדיש ביותר, ורמת הביצוע הבלתי מתפשרת בכל תחום בו אנו עוסקים. כל אלה מבטיחים שכל רהיט שלנו ישרוד במשך שנים, יעמוד בפגעי הזמן. קיבוץ לוי, איכות ואמינות. 20 יום לפני הימים הנוראים פניתי לנגריה של קיבוץ לוי להזמין ריהוט לבית הכנסת הזה, שהריהוט הקיים אינו שימושי ואי אפשר לשבת על כיסאות כאלה. באופן טבעי, קיבוץ לוי נענה לאתגר. לכל אחד דרישות שונות, כל אחד מצריך פתרונות שונים. הצעד הראשון אם כן היה להיפגש עם מעצבי הפנים שלנו. לאחר דיון וניתוח הנושא, הם הציעו פתרונות שפעלו כפי שנדרש. הכל היה מתוכנן למשעי, עד הפרט האחרון. 20 יום עד לתוצר המוגמר, והתוכניות כבר החלו להתבצע. קיבוץ לוי מקפיד על שימוש בחומרים המשובחים ביותר. עץ אשור מובחר, אלון או עץ לבוד. טיפוי לקה באיכות הטובה ביותר. מהמושבים ועד למדפי הספרים. מהבימה ועד לתאי האחסנה, הקנים וכונניות הספרים. בידיהם המיומנות של בעלי המלאכה מקיבוץ לוי, כל הפרויקט יתבצע בצורה החלקה בכל אחד משלביו. אך לא מיומנות בלבד של צוות הקיבוץ היא המייחדת אותו. זוהי תשומת הלב לפרטי פרטים, אותם משקיעים בכל, שילוב יוצא דופן של טכניקה מתקדמת ומגע אישי. שלמות היא החוק. כל חלק מותאם לאחר, זהה בחומר ובגוון. דיוק מרבי בתכנון ופיקוח מחמיר, מבטיחים ביצוע מושלם מתחילתו ועד סופו. בזמן שכל שביב עץ נבדק ביד, המכשור המשוכלל של CNC מאיץ את תהליך הייצור ומבטיח שכל חלק נעשה בשלמות. כך גם לגבי עיצובים רגילים או רשימה ארוכה של אופציות שונות. במפעל שלנו הציוד המודרני ביותר, המונחה בידיהם של מומחים בעלי ניסיון של שנים, אנשים המתגאים בעבודתם. האיכות מעל הכל, בכל צעד ושעה. אנחנו אוהבים את מה שאנחנו עושים ורואים את זה. חומרי צביעה ולקה נמרחים על העץ ומשלבים יופי ועמידות. מאחר שאנו יוצרים לדורות, אנו מבינים את חשיבותו של הגימור המושלם. אפילו חומרי המתכת מקבלים אצלנו תשומת לב מיוחדת. אם בוחנים את הכל יחד, כל מוצר של קיבוץ לוי מייצג מסירות שהיא מנת חלקנו מלכתחילה. וביום ה-19 שבתנו ממלכתנו, אבל לא לפני שמסרנו את כל הריהוט שהוזמן לבית הכנסת בזמן, כפי שהבטחנו, כשהכל לפי המפרטים כמובן, מותקן ומוכן לקבל את פני הקהילה בערב ראש השנה. עבודה נפלאה, עבודה מסורה, עבודה מכל הלב, עבודה קדושה. הרב אלהרר הוא אחד מלקוחותינו המרוצים. בית הכנסת הזה הוא בית הכנסת המרכזי בירושלים, הוא מייצג את מגוון העדות היפה בעם ישראל. ואכן, כל דבר אשר עשינו בתוכו, השתדלנו לבחור דברים אומנותיים ולדורות. ואכן, גם את הריהוט שבחנו מקיבוץ לוי, הוא מייצג את הטוב, היפה והנעים, אשר הוסיף לבית הכנסת את ההוד וההדר הראוי לו. קיבוץ לוי יכול לספק את הדברים המורכבים ביותר, מומחיות במציאת פתרונות, החל ברעיון ועד הביצוע,
כל פריט, כל קישוט מקבל את העיצוב האופייני לו. כל עיצוב פנים של בית כנסת הוא דוגמה ליכולתנו לספק פתרונות יוצאי דופן. We bought the furniture from the Kibbutz Lavi around 12 years ago. We are very satisfied with the furniture. Even though we have never had any problems, we know Kibbutz Lavi is always at our service, and we know we'll never have any problems because we have bought top quality furniture. אם אתם מחפשים את הריהוט המשובח ביותר עבור בתי כנסת, בואו ישר למקור, לאנשים עם ידע קולע שמעטים מתחריהם. מאחר שאנו חיים את מה שאנו עושים, אנו מבינים את החשיבות של גישה נוחה, החזקה פשוטה והתאמה למבנה הקיים. בזכות הרשת הייצוגית בעולם הרחב, יש לקהילות יהודיות רבות בכל רחבי העולם גישה למומחים של קיבוץ לוי. אנו מזמינים גם אתכם לבקר בקיבוץ שלנו. בקרו במפעל, התארחו במלון המרווח שלנו, הצטרפו לקהיליית הלקוחות של קיבוץ לוי, הנהנים ממיטב הריהוט לבתי הכנסת, וחשוב מכל, קשר עליו אפשר לסמוך לשנים רבות. קיבוץ לוי, איכות ואמינות.